אני בהלם, ואני עפה באוויר. שחר היה אלוף. לא רציתי לספר לך את זה, כי חיכיתי לראות באמת שזה קורה ברצף של ימים. אתה זוכר שאמרתי לך שהיא לא עושה פיפי וקקי, שאני יורדת עולה, היא לא עושה. אני איתה למטה, עולה, היא עושה בבית. קיצור, כבר כמה ימים, אני יורדת איתה למטה לנקודה הקבועה. איך שאני יורדת איתה, 5 דקות, היא עושה קקי, אחרי זה פיפי, ואז אנחנו מטיילות. או לפעמים לא מטיילות, עולות הביתה. אבל תקשיב, זה פשוט עבד. המקום הזה שהתעקשנו עליו, היא פשוט יודעת ששם היא עושה את הצרכים שלה. אני בהלם, ואני עפה באוויר. קודם כל יש לנו פה אפס פספוסים בבית, אז אנחנו לא מנקים פיפי וקקי, והוא כולה בן 3 חודשים. כאילו, אני אשמח להגיד פשוט בפורום הזה, שקודם כל תודה רבה. אני מגיעה למצב שאני מגדלת כלבה שלא עושה לי צרכים בבית, וזה שינה לי עוד יותר את הדברים. זה עשה לי את החיים יותר קלים. היא כבר בכלל לא עושה בבית, רק בחוץ, מדהים, או איפה שאני בעצם נותנת לה במקלחון. אני חייב לציין שאתה מקצועי ואתה מסביר טוב, מכניסים לנו לראש כאילו המעלה הבחלה חייב להיות, או שחייב לעשות את זה רק באילוף פנסיוני, או כל מיני כאלה. גם אם נראה לי שעכשיו זה קל, כי אתה העברת לי את זה בצורה קלה. זאת אומרת, אני לא רוצה להחמיא לך שתרגיש מובך, אבל ככה זה היה, שחר.